שבת שלום, פרשת אמור, פרשה שדנים בו על החגים, ובין החגים על מצוות ספירת העומר, שמחברת בין פסח לשבועות. מה עניין הספירה? יש אומרים שמה שכתוב בתורה, שזה מחבר בין קורבן השעורים שמביאים ביום שני של פסח לקורבן שני הלחם שמביאים בשבועות. והשעורים הם כעין לחם בהמה, והלחם בשבועות לחם אדם. וזה בא להגיד לנו שבני ישראל ואנחנו צריכים להתעלות מחיים חומריים בעיקר לחיים רוחניים יותר. ממאכל בהמה למאכל אדם. יש לי קצת קושי עם ההסבר הזה, לראות בני ישראל שיוצאים ממצרים ברמה הנמוכה הזאת, אבל יש ודאי מדרשים שמאששים את ההסבר הזה. יש עוד הסבר אחר, שפסח וקורבן העומר שמביאים ללחמו חורת, זה עולם המצוות, ואילו שבועות זה עולם הלימוד. העניין, מה שהתורה רוצה מאיתנו, שנחבר בין עולם המצוות לעולם הלימוד. נעשה, אחר כך נשמע. הנעשה חשוב תמיד, כי בלי נעשה אין במה לתת משמעות. אבל נעשה בלי נשמע הוא ריק מתוכן. בעל הלכות גדולות אומר שאם אדם פספס יום אחד, לא יכול לספור יותר. מה שתמון בדעה הזו, היא לומר לנו עד כמה חשוב החיבור. זה לא רק שכל יום חשוב, עדיין כל יום חשוב, אבל חשוב החיבור בין פסח לשבועות, בין עולם המצוות לעולם התורה. אנחנו צריכים לקיים את המצוות, אבל למלא אותם תוכן. ואת התורה שאנחנו לומדים, אנחנו צריכים לחיות אותה במציאות של החיים שלנו. ולא, זה לא לימוד אינטלקטואלי, זה לימוד המביא לידי מעשה. שבת שלום.